כל עוד הכל בסדר, אין סיבה להתערבות משפטית, אבל אם משהו משתבש, אתם עלולים להצטער שלא שמתם לב לאותיות הקטנות. נמצא איתנו רואה חשבון אייל מנדלאוי, אמרתי נכון? כן. מנכ"ל היחידה לימודי חוץ בקריאה האקדמית, בקריאת אונו. נכון. אחרי כל ההגדרה ככה הארוכה הזאת, אתה בא לדבר איתנו היום על נקודות זיכוי. נכון. אז קודם כל, לצופים היקרים שלנו, מה זה בעצם נקודת זיכוי? נקודות זיכוי זה למעשה סוג של הטבה שהמדינה נותנת במסגרת חישוב המס. כדי להבין בכלל איך זה עובד, מה שקורה זה שהמדרגות המס מחושבות. כדי לחשב מס של בן אדם, יש מדרגות מס שמחושבות על בסיס שככל שרמת ההכנסה שלו עולה, שיעור המס שלו גבוה יותר. מחשבים לו את המס שהוא צריך לשלם, נניח 5,000 שקל, ואז כנגד המס הזה מקזזים לו הטבות. ההטבות האלה הן נקודות זיכוי וזיכויים, שהן למעשה נגזרת של מצב אישי, ילדים, נשוי, גר באיזשהו יישוב, או פעולות שהוא מבצע, כמו הפקדות לקופות גמל, או כל פעולה אחרת, תרומות. כאשר מה שקורה בסוף זה שעושים זה פחות זה, במידה וההפרש זה מה שהבן אדם צריך לשלם. העיוות הגדול שאיתו בעצם אנחנו... זה מעניין יותר את השכירים. זה מעניין גם הציבור העצמאים, כי השיטת החישוב הזאת היא אחידה לגבי יחידים, עצמאים, כל מי שלא חברה. כן, אבל אדם שמרוויח 100,000 שקל, מעניינות אותו נקודות לזיכוי. מעניינות אותו נקודות זיכוי והטבות, כי הוא יכול להגיע למצב שיש לו הרבה מאוד נקודות זיכוי שמקזזות את מה שהוא משלם. תן לנו דוגמאות לנקודות זיכוי ככה שכיחות ש... המצב הבסיסי היום הוא שלגבר יש 2.25 נקודות זיכוי. נקודת זיכוי, הערך שלה היום זה 209 שקל לחודש. המצב הבסיסי הוא שגבר יש 2.25 נקודות, לאישה יש 2.75, ואישה מקבלת בנוסף לזה נקודות גם בגין ילדים. על כל ילד היא מקבלת נקודת זיכוי. כמה זה נקודת זיכוי בערך? 209 שקלים לחודש. רגע, אני לא מבין. אישה מקבלת בנוסף אם יש ילדים נקודות זיכוי נוספות, ואם ילדים גדלים אצל האבא ולא אצל האישה. במידה ואנחנו מדברים על תא משפחתי, רק האישה יכולה לקבל, ועל זה בדיוק אני רוצה לדבר. במידה ואנחנו מדברים על גרושים, אז מי שהילדים בבעלותו הוא זה שמקבל... בחזקתו, לא בבעלותו, בחזקתו. בחזקתו. הוא זה שמקבל את הנקודות בגין הילדים. עכשיו, המנגנון הזה יוצר עיוות מאוד מאוד גדול, ובעצם על שמו הבאת לנו, אני רואה משהו מאוד מעניין. כותרת, אני הגשתי הצעה לוועדת רכנברג בדיוק... גם הגברים יוכלו ליהנות מנקודות הזיכוי עבור ילדיהם. אני בעד, למה לא? אתה בעד. בוא תספר לנו. תספר לנו. בעקבות השיטה שרק אישה מקבלת נקודות על ילדים, יכול להיווצר מצב שהוא בעצם קורה הרבה פעמים, שהבעל נשוי לאישה שלא עובדת, או עובדת ומרוויחה מעט. עכשיו יש לה 4-5 ילדים, המשמעות היא שכל הנקודות וההטבה שהמדינה לכאורה נותנת, הכל הולך לאיבוד. ומה שקרה זה שבשנת 93 עשו איזשהו אישור קו בפקודת מס הכנסה, איפה שהיה רשום גבר שינו לבן זוג רשום, איפה שהיה כתוב אישה שינו לבן זוג שאינו רשום כדי ליצור אחידות, אבל בנושא של ילדים לא החליפו את המילה אישה, השאירו, כי משרד האוצר יודע שהכסף נמצא פה. מה שאנחנו העלינו לוועדת רכנברג זה אפשרות בחירה. מי זה אנחנו? קבוצה של רואי חשבון, אנשי מקצוע... אנשים איזה מנדלאוי, היית פקיד שומה או זה אבא שלי. אביך, אני מכיר את אביך. אבא שלי היה פקיד שומה, תל אביב 4. יש לנו פה סקופ. במשך 35 שנה. לא, אני זוכר את השם הזה מנדלאוי, זה שם מדהים. אז אני המשכתי דרכו במס הכנסה במשך כמו 10 שנים, ואז עזרתי להקים את היחידה ללימודי חוץ של הקריה האקדמית אונו, ושם אנחנו באמת מלמדים את הנושאים האלה ברוח העניין החברתי שעליו אני בא לדבר. אני רק רוצה להבין, הנקודות הזיכוי לציבור הגברים שאתה מדבר עליהם, זה גברים ש... בתא משפחתי. בתא משפחתי משותף. כן, בתא משפחתי משותף היום, הנקודות האלה הולכות לאיבוד. המדינה נותנת הטבה. אבל לא יהיה הכרה בכפל גם לנשים וגם לגברים. לא, או לגברים או לנשים. כל תא משפחתי צריך לבחור אם ההכרה היא עבור הגבר או עבור האישה במשפחה. ואז הנקודות מנוצלות, ולא מגיע מקום שבו נותנים משהו על הנייר. אז במס הכנסה יהרגו אותך, מה אתה פה... הולך נגד אתה הולך נגד אני רק רוצה להבין, יוסי, אתה בא למעשה למנוע מצב שבו, במקרה שיש תא משפחתי רגיל, בו אישה למעשה לא עובדת, והבעל עובד, והוא לא זכה נקודות זיכוי. לא רק שהיא לא עובדת, אני אפילו אגדיל ואומר, יש היום סף מס שמתקזז עם הנקודות הבסיסיות. סף המס זה אומר, מהנקודה הזאת רק מתחילים לשלם מס. היום סף המס לגבר זה 4,700 שקל ולאישה 5,500. זאת אומרת, גם אישה שעובדת ומרוויחה 5,000 שקלים לחודש לא נהנית שום דבר בגין הילדים. ובעצם ההצעה היא לבוא ולחלק. עכשיו, אני ארחיב ואומר, יש עיוות נוסף מאוד מאוד גדול באותו דבר. כאשר משרד האוצר עושה את השיקול שלו והוא מעדיף לתת הטבה בעצם על הנייר, הטבה שלא יוצא ממנה שום דבר. חיילים משוחררים. חייל משוחרר היום... אנחנו פה אוהבים חיילים משוחררים, אנחנו בעד. אבל רק תראה איזה טעות מס הכנסה עשה
שהוא אפשר לו לצאת לשוק החופשי. עכשיו זה עולה לו מאות מיליונים. טעות גדולה. טוב, חיילים. אני משאיר להם את השיקולים. חיילים משוחררים מקבלים הטבה בנוסף, הבסיס של 2.25 זה בסיס, ומעבר לזה יש הטבות, חיילים, עולים חדשים וכו'. חייל משוחרר מקבל בנוסף ל-2.25, 2.75, עוד במשך 3 שנים, 2 נקודות זיכוי או נקודה בהתאם לתקופת השירות שלו. מה קורה? יוצא חייל משוחרר מהצבא. הוא לא, חיילת משוחררת, היא לא מגיעה ל-5,500 שקל. המדינה למעשה נתנה לה 3 שנים הטבות. היא לא יכולה לממש את ההטבה. אז אפשר לעשות דחיסה זהו, אז עכשיו תראו איזה עיוות. עולה חדש שמגיע לישראל, מקבל הטבות 3.5 שנים, אבל העולה החדש נתנו אפשרות לנטרל תקופות. זאת אומרת, הוא מתחיל לימודים, הוא יכול לבוא למס הכנסה להגיד, אל תספרו את זה במניין ה3.5 שנים, חכו שאני אתחיל לעבוד ואז אני אקבל. וחייל לא. חייל לא. זה רע מאוד. ואז חיילים נשארים, הנקודות הולכות לאיבוד, הרי הוא הולך ללמוד, הוא הולך לטיול, הוא הולך למה שלא יהיה. זה לא, זה פשוט ומדברים פה על מחאה חברתית, וזה הדבר הכי זועק לשמיים. חיילים משוחררים נתנו להם הטבה על הנייר, כלום, רואה שום דבר. חשבון מנדלאוי, תצליח ותמשיך לגרום לכך שנשלם כמה שפחות מס הכנסה, או שאם נשלם, זה יהיה מוצדק. דש חמה לאבא. אני רוצה להוסיף מילה אחת ברשותך. בקצרה. בקריה האקדמית, ביחידה ללימודי חוץ, אנחנו מלמדים את החומר הזה, אבל עם היבטים חברתיים, בדיוק עם הדגשים האלה, ועם כל הנושאים. אני חייב לומר, להצטרף ליוסף ולומר, הפכת חומר שלרוב נחשב חומר משמים לחומר מרתק במיוחד. תודה רבה לך. תודה ודש שוב לאבא. קצרצרה לפרסומות ולאחריה חקירה בעקבות